צהריים טובים לכולם. למי שלא מכיר את חבצלת, חבצלת היא ארגון הגג של כל הפעילות התרבותית חינוכית של השומר הצעיר, הקיבוץ הארצי ההיסטורי. ואני חושב שערכי הליבה שלנו שעוסקים בכבוד האדם וחירותו ובשוויון הכלכלי חברתי בבני האדם ובשאיפה המתמדת לשלום הם אותם נערות באותם כיוונים שבעצם מאירים את דרכנו כאן בארץ כבר כמעט 100 שנה, והגיע הזמן באמת, כמו שכתוב פה על הלוח כל כך יפה, שחברה משותפת מפת דרכים, ולא רק בדיבור כי אם במעשה. שפה חברי רוני נפתלי, שבתור נערים היינו מתני צידי הרשת של הכדורף, ושם הכרנו, ושבשנים האחרונות התגייס לעזור בפרויקט שהיה לנו חלום, שכמעט כל נער ונערה בגיל התיכון השתתפו בסדנאות של גבעת חביבה היומיים שלושה, ויכירו אחד את השני, וידברו על הקונפליקט, ועל הקשיים, ויריבו, אבל ינהלו שיח של בני אדם. ואני חושב שהבעיה הכי גדולה שלנו במדינת ישראל, חיים פה יהודים וחיים פה ערבים, ובעצם הם לא נפגשים. ויש לנו, ואני לא רוצה להיכנס היום לפוליטיקה, אבל בלי דבר אחד אי אפשר, יש ראש ממשלה שמעלה לפייסבוק פוסט שקרי, שעל פיו אוהדי בני סכנין שורקים קריאות בוז בעמידת דום לזכר הנספים באסון בנגב, והוא שוכח לומר שהיו גם שלושה ערבים והיו 10 יהודים, והשיטפון לא מבדיל בין יהודי וערבי. ובכלל החוצפה הזאת להמשיך ולנגח אחד בשני בשנאה ובחוסר טקט, דרכו אינו דרכנו, וזה בלשון המעטה. ואני חושב שאנחנו פה בגבעת חביבה מנסים לאורך כל השנים לבנות אלטרנטיבה, ואפשר להראות שאפשר גם אחרת. ואני חושב שזה כבר היום השישי השנתי שבו אנחנו עוצרים, מסתכלים אחורה מה עשינו ומסתכלים קדימה מה צריך וניתן לעשות. אז אני באמת חושב מעשה הוא המכריע. אנחנו קרוב לוודאי בחודש ספטמבר, ידברו פה בטח, נפתח בית ספר בינלאומי, שיהיו בו חברים יהודים וערבים ואנשים משאר ארצות העולם, והוא נותן את תעודות הבגרות היוקרתיות ביותר בעולם, והוא עוד כיוון ועוד סמן שאפשר גם אחרת. ואני חושב, מבלי להפוך לנוסטלגי, למרות גילי המתקדם, אבל יש הרבה מאוד דברים שבעבר נועלו נכון, ואיפשהו בצוק העיתים שכחנו אותם. במקרה שבוע שעבר הייתי בסיור חקלאי באירופה, וראיתי דבר נורא מעניין. ב-1 במאי, כל מערב אירופה בשבתון. תארו לכם שפה מי שהיה מעיד להציע שבתון ב-1 במאי, מה היו עושים? ולכן אני באמת חושב שעל סולידריות בין בני אדם, כאלה שיש להם, כאלה שאין להם, יהודים, ערבים, התקווה לשלום, היכולת לחיות פה ביחד אחד עם השני, וביחד לבנות חברה משותפת, הם האתגר, הם התכלית, הם המטרה, ומי כמו אנשי גבעת חביבה עושה את זה 365 יום בשנה, שנה אחרי שנה. תודה לכולם וכנס מוצלח.